טוב, לכבוד החג בואו לשחק את המשחק האהוב עלינו, אתגר הסופגניה החריפה. כל אחד לוקח פיפל חריף ושם בתוך הסופגניה שהוא בחר. הראשון שבוחר בסופגניה שהשני בחר נפסל. יאללה, על הניסים ועל הסופגניה. הנה הוא התחיל. טוב, אני ראשון. טוב, עכשיו תורי סתובב כמו סביבון. אתה לא רגוע עם החג הזה. מה, 8 ימים? התחלתי לדבר כמוך. טוב, יאללה מתחילים. נלך על האמצע. טעים. סופגניה קטנה, אבל החריף ישלח אותך לשירותים 8 ימים. תמחק את זה. אתה מוציא אותי מריכוז. באנו חושך לגרש. עוד פעם. זה טוב, זה נס. אתה ממש באווירת חג, אה? סופגניה קטנה לי יש. מקווה שהיא לא תהיה חריף אש. אי אפשר לשחק איתך, שיהיה מתוק מהניצחון. אוקיי. קרץ לי. את זאת. אתה מוכן להיפסל כבר? לא. זה ריבה תות. אין, אני מתות על זה. לא עוד פעם עם זה, אין מצב. אני הולך על זה. אני לא הולך על זה. שיט! אבל זה טוב, בדיוק. נס גדול היה פה. באמת היה נס, יאללה. נעשה כמוך, אולי המזל גם יעבוד לי. אוקיי. נס גדול היה פה. אני מפחד. יש! ניצחתי! שום ניסים ושום נפלאות. עריף!